החברה היה לה אתר. אתר, אני מניח, אתר ממוצע כמו כל חברת סטארט-אפ, חברת טכנולוגית. וחיפשנו להגדיל את המודעות, חיפשנו להגדיל את, את כמות הפניות אלינו. לא היה לי את הכוח אדם הספציפי למשימה הזאת. אני לא יכולתי לעשות אותה בעצמי, וחיפשתי מישהו שאני נותן לו את המשימה, מבין את העסק, מבין את החברה, מבין את האסטרטגיה של החברה, מבין מה היעדים בטווח הקצר, מבין מה היעדים בטווח הארוך, ופשוט שגר ושכח. וברק עמד במשימה הזאת בכבוד. היום אני מקבל פניות יהודיות ומספר עסקאות מאוד נכבדות, אפשר להגיד, הגיעו דרך האינפו ודרך האתר.